בלונים? מי ילדה בבלונים? בואי, תעזבי את האוואו. בואי, יובלי רוצה ללכת לאוואו? מילה ביד. בואי נלך לאוואו. בואי נלך לאמא. בואי נרוץ לאמא. נרוץ לאמא. עם האוואו יבוא לאמא. בואי. יובלי, בואי אליי, בואי תראי לי איך את עושה בבלונים. בואי נקרא לאוואו. האוואו יראה בלונים והוא יבוא. בואי. הנה הוא האוואו. נעשה לו בלונים הוא יבוא. בוא האוואו. בוא, האוואו גדול. צריך לקחת לה עוד כלב. אורי, תלך לכביש! אסור, בואי הנה, אסור לכביש. רק בדשא, בואי לדשא. האוואו אוהב דשא. ילדה הזאתי חולת כלבים. בואי נלך לדשא, הוא יבוא. מהר לרוץ בדשא, איפה יהיה מלא בלונים? הנה האוואו בא, אמרתי לך שהוא יבוא לדשא. חכי בדשא הוא יבוא. בוא האוואו. כמה בלונים על יובל. הוא יבוא, הנה הוא יבוא, אל תדאגי. תני לי יד ליד האוואו, זה האוואו גדול, הוא יכול לנשוך. תראי את מיצי, את החתולה. מה עושה מיצי, אוכלת? מיצי אוכלת? לא מפריעים לחתולה כשהיא אוכלת. הם לא מפריעים לאוואו שהוא אוכל. לא. היא נותנת להם, אל תדאג. הוא מפחד ממך, יובלי. עוד בלונים? לא להפריע למיצי שהיא אוכלת. לא להפריע לה.